Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. It's a cold Shabbat here. And we hope that prayer that we are about to engage in will warm, if not the body, for sure the neshama and the heart. And that it will open us to connection, to insights, and to vision, to hope, to love. We begin on page 99, and of course to gratitude as we begin with Modeh Ani Lefanecha, page 99, in Lev Shalem, page 2, in Sim Shalom. Modeh Ani Lefanecha רוח חי וחיה אני לפניך רוח חי וחיה שחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך שחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך די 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 bottom of page 102 or page 10. הריני מתקבל עליי מצוות הבורא ואהבת לרעך כמוך Shachar, page 103 or page 10. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנעשה בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בשלום. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בשלום. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם תוקי אחרים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש ערומים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם לוקח בצד המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המכין צעדיך ולמים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם של ישראל מגבולם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוטר ישראל לתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליעל כוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המאמר ולשם האמת ומאמר פעמיים ולמצוא מלפניך. אדוני אלוהינו עוטר זכות תורתך ולאדם שוטף ולתביין. לא לידי החטא ולא לידי עבירה ויעבור ולציין ולזוין על תשכם ולצרה ודרכנו בישרתו מעשים טובים וכופת ותננו היום ובכל יום לכן ולחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רואינו ותגמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. Continue now with a couple of verses from Psalm 30 on page 120 or page 52. Elecha Adonai Yekra, middle of the page, a little below.
below the page on page 120. Adonai ekra ve'el Adonai etpanav Elecha Adonai ekra ve'el Adonai etpanav Shema Adonai ve'choneni Adonai ozerni Shema Adonai ve'choneni Adonai hayet ozerni Shema Adonai ve'choneni Adonai ozerli Shema Adonai ve'choneni Adonai ozerli. Those who are mourning and those who are marking a yahrzeit are now invited to rise to recite Kaddish on page 52, in Sim Shalom, page 121 in Lev Shalem. If you're on Zoom, I invite you now to rise and to unmute in order to recite Kaddish. יתקדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה כרעותה וימליך מלכותה, בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Continue with Baruch Shamar, page 152 or page 54. ברוך שאמר והיה העולם ברוך הוא ברוך משלם שכר טוב וחי לעד וקיים ונצח ברוך הוא למציל ברוך שמו ברוך אתה וחי למלך העולם העיר משובח ופעל לנשוך חסידם המלך של בנתך להללך אדוני משפחות וסמילות ומבנלך ומשבח אפעל ונמנך ונזכיר שמך מלכנו ליחיד חיי עולמים מלך משובח יחיד חיי העולמים מלך משובח ומפואר את שמו הגדול ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחות. Continue with הודו לאדוני כי טוב, page 132 or page 72 in sim shalom. הודו לאדוני כי טוב, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני האדונים, הודו לאדוני האדונים, כי לעולם חסדו, לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו. לעושה השמיים בתבונה, לעושה השמיים בתבונה, כי לעולם חסדו, לאלוקה הארץ על המים, כי לעולם חסדו. לעושה אורים גדולים, לעושה אורים גדולים, כי לעולם חסדו,
השמש לממשלת ביום, כי לעולם חסדו. את הירח וכוכבים לממשלות בלילה, כי לעולם חסדו. למכה מצרים בבחוריהם, כי לעולם חסדו. ויוצא ישראל מתוכה, ויוצא ישראל מתוכה, כי לעולם חסדו. ויד חזקה וזרוע נטויה, כי לעולם חסדו. לגוזר ים סוף לגזרים, לגוזר ים סוף לגזרים, כי לעולם חסדו. וביר ישראל בתוכו, כי לעולם חסדו. וניער פרעה וחילו וים סוף, וניער פרעה וחילו וים סוף, כי לעולם חסדו. למוליך עמו במדבר, כי לעולם חסדו. למכה מלאכים גדולים, למכה מלאכים גדולים, כי לעולם חסדו. ויערך מלאכים אדירים, כי לעולם חסדו. לסיחון מלך האמורים, סיחון מלך האמורי, כי לעולם חסדו. ולעוד מלך הבשר, כי לעולם חסדו. ונתן ארצם לנחלה, ונתן ארצם לנחלה, כי לעולם חסדו. נחלה לישראל עבודו, כי לעולם חסדו. שבשפלנו זכר לנו, שבשפלנו זכר לנו, כי לעולם חסדו. ויפרקנו מצרינו, כי לעולם חסדו. נותן לחם לכל בשר, נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם כי טוב. הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו. I love this melody. It's a melody from Morocco, and it has so many flavors. It has a lot of Africa in the rhythm. Of course, in Morocco, it's a place where the Arab, the Jewish, and the Andalusian and the African flavors and cultures and sounds all mix. And I just feel that this melody releases a lot of the beauty of the psalm. The psalm moves from Mitzrayim into the wilderness, into the promised land. It's a psalm that takes us somewhere. It just moves, and there's a dynamic to the psalm. And I often imagine in my mind, when these psalms were, I believe, composed, the fact that they had a refrain, Ki L'olam Chasdo, were meant for people who, didn't know all the words. They didn't have printed books. And so at the end of each line, people would say, Ki L'olam Chasdo, and I just imagine in my mind the crowd of people responding, Ki L'olam Chasdo, and so much of this participatory nature of Jewish prayer is lost. Now, all the more so, now that we are just a few of us in an empty sanctuary with a family of the Bar Mitzvah, and Becca and Deborah are here, and Grace,
the three of us. Busy. And so there's no, but when we go back, how do we continue to recover some of this, the fire, you know, the movement, the I don't know what to call it, but the rallying. The rallying in the psalm itself, or in the prayer? No, in general. I mean, I think for me in particular, this psalm, there's a lot of movement, and this melody, I think brings it out. Right. Well, I mean, I think it's interesting. There's a certain passivity that I think over years and with less collective knowledge of the liturgy and even the challenges of Hebrew for some, which is understandable. Not everyone grew up with Hebrew. I didn't grow up speaking Hebrew, even though I grew up reading Hebrew. And in many ways, the silencing with with Zoom or the live stream is just a small exaggeration, and sometimes about the way kahal exists in sanctuaries, even that tefillah is a performative act rather than a participatory act. And so in some way I hope the drive of feeling the sense of back and forth, the dynamicism that exists in the tefillah with refrains like this, or even the acrostics, right? The acrostics were meant also to help people, that the prayers went from Aleph to Taf, that people could have mechanisms to remember them, or a way to say you have to participate. It's a systematic way to say your voice matters and your voice counts. And sometimes that dynamicism happens in a back and forth way, which is, I think, the way this psalm functions. In some way, I think our American experience that has the close, for people who have been in gospel spaces, I think there's a much more kind of calling out way that people feel the freedom to release their emotions through prayer in ways that I think we've become very tight in a certain way. Yes. So I feel like I pray, I hope, and when we, a number of years ago, went to pray at the Queen's Baptist Church, and I preached there, and just the sense that people were in it in a way that they would be like, amen, and, like even just words, not even song or prayer. I hope actually the kind of ways that we haven't been able to do that might evoke a more drive around being louder and more responsive. So when we come back from all this silence, yes, that we experience in a way that we can, that we come back with a vengeance. When we come back, we have to come back with full power of participation and response and joy, and just even if you don't know Hebrew, just to say Ki Leolam Chazdo at the end of each line. Right. All right. No, just tribal quality that we want to bring back, and again, in a way, gospel music has that tribal quality in a way, and we have lost, as you said, and I agree with you. We should try to, as you're in Zoom or if you're in live stream, you should sing as loud as you can. If your neighbors complain, don't worry, so that when you come back, we'll actually have all that energy. Amen. Now we continue with Mizmor Shir Yom HaShabbat on page 134, page 76. Mizmor Shir Yom HaShabbat. Tov le'odot l'Adonai, Tov le'odot l'Adonai, ולזמר לשמך עליון, טוב טוב להודות לאדוני, להגיד בבוקר חסדך, להגיד בבוקר חסדך,
הנה אויביך אדוני, כי הנה אויביך יאבלו יתפרדו כל פועליה ויותרים כלים קרנים בלותי ושם במענן צדיק אתה מר יפרח כרז בלבן ונשגה שתולים בבית אדוני וחצרות אלוהים עוד ינובון בשיבה עוד ינובון בשיבה דשנים ברעננים יהיו טוב טוב להודו לאדוני להגיד כי ישר אדוני להגיד כי ישר נכון כי שכה מאז מעולם נשא כל המסעד תוך ים מקולות מים רבים אדירים משברי אדיר ממרום אדוני עדותיך נאמנו מאוד עדותיך נאמנו מאוד ביתך נאווה קודש And then we move to page 136, page 70, page 80, in the middle of the page, in Sim Shalom, Ashrei Yoshve Beitecha. Now we move to a different melody. This melody is from the Jews of Iran, from Persia. And it has the power to release yet other flavors and perhaps other emotions. Ashrei Yoshve Beitecha. אשרי יושב בביתך עוד יהללוך סלע אשרי העם שככה לו אשרי העם שאדוני אלוהיו אשרי ביתך אשרי יושבי ביתך תהילה לתמיד הרממך אלוהי המלך והברכה שמך לעולם ועד בכל יום אברכך וללה שמך לעולם ועד גדול אדוני מעולם מאוד ובגדולתו אין חקר דור ודודי אשבע מעשיך וגבורותיך יגידו דע כבוד הודיך ודברי נפלאותיך שיחה יעזוז עונותיך יאמר וגדולתך ספרנה זכר טובך יביאו וצדקתך ירננו חנון ורחום אדוני לכפיים וטול חסד טוב אדוני לכל רחמו בכל מעשיו יודוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך כבוד מלכותך יאמרו גבורתך ידברו להודיע לבני-אדם גבורותיו וכבוד הדר מלכותו מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים עיני כל אליך יסברו ואתה נותן להם מתוך למיתו תיח את ידיך משביע לכל חי רצון צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו קרוב אדוני לכל קורע וכל אשר יקראו באמת רצון יעב יעשה ושבתם ישמע ויושיע שומר אדוני את כל אוהביו וכל השעים ישמין תהילת אדוני ידבר בי יברך כל מסע של קודשו לעולם ואנחנו נברך ים מעתה ואדוני הללויה
page 141, the middle of page 88. Hallelujah, el bekocho. Hallelujah, birki auzo. Hallelujah, vigvurotav. Hallelujah, kerov gudlo. Shmat Kol Chai, page 145 or 334. נשמת כל חי, תברך את שמך אדוני אלוהינו, ברוח כל בשר תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד. מן העולם ועד העולם אתה האל, ומבלעדיך אין לנו מלך גואל ומושיע. מודה ומציל ונץ מרחם וכל עת צרה וצוקה. אין לנו מלך אלא אתה. אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה כל בריאות, אדון כל תולדות. המולן ברוב התשבחות, המנהג עולמו בחסד ובריאותיו ברחמים. אדוני לא ינום ולא יישן. והסומך נופלים והזוקף כפופים, לך לבדך אנחנו מודים. גידופינו מלא שירה קיים ולשוננו לנקמון גליו. שפתותינו שבח כמרחבי רקיע, ועינינו נראות כשמש וחייך. ידנו פרוסות כשתיל של שמיים, רגלינו קלות כילות אנחנו. אחד מאלף אלפי אלפים ריבי לראות בעשיתם שעשיתם אמתנו מצרים גאלתנו אדוני אלוהינו ותורדים פדיצנו ולא שמתנו סבתנו קלתנו חיי סלטן ונמצאתנו מחולאים רעים ונאמנים דליתנו עדינה זרונו רחמים חסד שתצ'ינו לנצח כן יבדים שפילת אמנו ולחון שמה שנברת ופינו לשם סבפים ויברכו וישבחו ויפארו וירוממו ויעריצו ויקדישו בלך יודגה בכל לשון לך תשבח בכל ברך לך תקרא בכל פניך תשתחווה בכל לבבנו ובכל על עצמותי תאמר
יתמלך ומי ישפלך ומי יערוך לך האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון בונה שמיים וארץ נהלל לך נשבחך ונפארך ונברך את שם קודשך כאמור לדוד ברכי נפשי את אדוני בכל קרבי את שם קודשו האל בתעצומות וזכר הגדול בכבוד שמך הגיבור לנצח והנורא בנוראותיך המלך היושב על כיסא רם ונישא שוכן על מרום וקדוש שמו וכתוב רננו צדיקות באדוני לישרים נאווה תהילה שכן חובת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו ואמותינו להודות להלל לשבח לפאר לרומם להדר לברך להלל ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך השתבח שמך לעד מלכנו שיר ושבחה אליו וזמר עזרים של הנצח
עוד ועוד עוד מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני אל מלך גדול בתשפחות, אל ההודעות אדון הנפלאות הבוחר, בשירי זמרה מלך אל חיי העולמים אמן. יתקדש שמאיר רבה אמן. ועוד תברח יוצא וימליך וחוצה וחייכון וביומך ומחייתך בית ישראל מגלה בזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך לעולם ולעלמי הלוויה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמך וקודשה בריחו. אמן. לאלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירם בעלמה ואמרו אמן. Who is on page 149 or page 340? ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור בורא חושך עושה שלום ובורא את הכל הגויים כל יודוך וכל ישבחוך וכל אמרו קדוש כאדוני כל יום חסר אצל הכל לילה פותח בכל יום דלתות שערי מזרעו מוציא חמם במקומה לבנם במקום שבב שברא ממידת רחמים אמיר רצונה אהוב טובו מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית המלך עולם מגן ישענו ישגב בעתיד. אין כערכך ואין זולתך, אפס בלתך ומדומה לך. אין כערכך, אדוני אלוהינו בעולם הזה, ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא. אפס בלתך גואלנו למות משיח, ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. 151 or 342. אדון כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל נשמה סובבים אותו מתגאה בחיות הכל בינינו וחם על המרכבה זכות ומישור לפני חיסון חסד ורחמים לפני חסד מאורות שברא אלוהינו יצרם בדעת בבינה ובהשכל כוח וגבורה נתן בהם איבות מושלים בקרב זיוון בכל העולם שמחים בצאתם וששים בבון עושים בהם הארץ בכבוד נותנים לשמור תורה ורינה לזכר מלכותו קרא לשמש ויזרח אורה והדליק צורת הלבן שבח נותנים לו כל צבע מרום תפארת וגדולה סרפים ואופנים בחיות הכל
last paragraph on 153 or 344. בורא רפואות, נורא תהילות, אדון הנפלא. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כאמור, לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו. אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו. ברוך אתה אדוני יוצר המאורות. עמלת עלינו אבינו מלכנו. אבינו אברהם רחם לעלינו ותן בדין בן בן. לשמור ולעשות ולקיים את כל. Avienu de shalom, me'ama kanfot haaretz, ve'tolichenu, gomi v'yolatzeinu, ki el mo'al yeshuot atam, uvanu v'chatayim kol hamlashon, וקרבתנו לשמך הגדול סלע בלב להודות לך וידך באהבה ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ולכתך בדרך ושכבך ובקומך וקשרתם לאות ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך, ובישעריך. ישמרו לכם פן יבטא לבבכם. שמתם את דברי לנפשכם ושאתם אותם תחת פניכם. תכף ישעריך למעלה וברכם לכם על האדמה אשר נשבענו רק לאבותיכם לתת להם כלי השמיים שלמו דבר ונגזר וראיתם אותו, זכרתם את כל מצוות ועשיתם אותם. ויאמר להם אשר נאמר דבר מצרים, להיות לכם לאלוהים אני אדוני אדוני אלוהיכם Continue on page 158, Ram Vinisa, or page 348, 350 in Sim Shalom. וניסה גדול ונורא משפיל גאים ברבי השפלים מוציא אסירים וחודה ענבים ועוזר נערים ועונה לעמו
עם אליו תהילות לאל עליון ברוך הוא בורך משה ובני ישראל לך שישינו בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נהדר בקודש לא רע תהילות אוסף אמת שירה חדשה שיבחו גאולים לשמך שפת הים יחד כולם עודים והמליכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, ובדכינו מיחיודה וישראל גואלנו, אדוני צבאות שמו קדוש, ישראל ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. Continue with the Amidah, page 159. אתה, אדוני אלוהינו, ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, קונה הכל וזוכר חסדי אבות ואמהות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. מלך חוסן מושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם פוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני מחי מתים, אתה רב להושיע, משיב הרוח מוריד הגשם, מחלקל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו ישנה עפר. מי כמוך בעל גבורות ומדום אליו, מלך ממית ומחי ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו, בשמי אהרון ככתוב. קדוש, קדוש, אדוני צבאות מלוך כל הארץ, כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק משמיעים קול, נגנה
אנחנו לך, מתי תמלוך בציון, בקרוב ימינו לעולם להן תשכון. תתקדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך, לדור ודור ולנצח נצחים. ועינינו תראינה מלכותך, ושפחך לא מפינו לא ימוש לעולם ואין, יא מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. שים שלום בעולם, טובה וברכה, חיים חן וחסד ורחמים. שים שלום בעולם, טובה וברכה, חיים חן וחסד ורחמים.
ועל כל ישראל, ועל כל ישראל. עמך ירדאי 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 לאור פניך מלכנו אבינו כולנו כאחד ירדאי ירדאי לאור פניך מלכנו אבינו כולנו כאחד כולנו כאחד לאור פניך Haranai rai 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 Yaranai rai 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 Yaranai rai Haranai rai Haranai rai Yaranai rai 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 Yaranai rai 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 Yaranai rai Yaranai rai Haranai rai Shalem is on page 167 or page 392. Amen. יש מרבה מברך, לעולם היה יתברך. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם וקודשה. לילה מן כל ברכתה ושירתה תוש ברכתה ונחמתה בירם ולמה ואמרו אמן. אמן. תתקבל צלותון ועותון לכל ישראל, קודם ובהון וגשמיה ואמרו אמן. אמן. יהי שלמה ונשמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו This Shabbat we celebrate the bar mitzvah of Eli Lifton, who has been waiting at the bima for a while because he's so ready, which is a beautiful thing. Seder Hotzat Torah, page 168 or page 394. Ein kamoha v'Elohim Adonai ve'ein kemasecha malchutecha malchut kol olamim u'memishaltecha b'chol dor v'dor Adonai melech Adonai malach Adonai imlo leolam va'ed Adonai os lemo yitein Adonai yivarecha eno v'shalom avcharachamim eitiv avir zocha et Zion Tivneh Chomo Yerushalayim Ki Lecha Levav Batachnu Melech Elram V'Nisa Adon Olamim Even so Aaron Vayomer Moshe Kuna Adonai Deyafutzu Oivecha Veyanusu Mesanecha Mipanecha Kim Mitzion Tetzei Torah Ki Mitzion Tetzei Torah Uvar Adonai Mirushalayim Baruch Shenatan Torah Torah Baruch Shenatan
Nata Torah, Torah, Le'amo Israel, B'kedushato. Page 171 or page 398. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Gadlul Adonai iti, Unramama Shemo Yachdav. Page 364, 65. Mitpiel, mitpiel, Yevorach Israel. Mitpiel, mitpiel, Yevorach Israel. Adir Kadon, En Baruch ve'Amel, En Gedula Katorah, En Dorsh Israel. Mitpiel, mitpiel, Yevorach Israel. Mitpiel, mitpiel, Yevorach Israel. En Kadosh Kadonai, En Rachum Keven Amram, En Shemirat HaTorah, En Tamach Yisrael. Mitpiel, mitpiel, Yevorach Israel. Mitpiel, mitpiel, Yevorach Israel. And those of you who were here last night with us, had the pleasure to hear, to meet, perhaps for the first time, although she's been with us in Minyanim and she's been teaching Parshat HaShavua. Some of you met her for the first time, our Rabbinic Fellow, newest Rabbinic Fellow, Grace Gleason, who is a student at the Jewish Theological Seminary in the third year of the Rabbinical School program. She has been attending school remotely. She has been living in North Carolina, and she has made the road trip to New York City for the weekend. She has been quarantining for 4 days. She took a test. She tested negative, so she is with us this morning. We're really happy to welcome her to deliver the Torah and Parshat Miketz. It's been a real pleasure to work with Grace over the last few months. She spent the last year in Yerushalayim, and her year was cut short. She came back to the States. She's originally from Chicago, where she's been active there in a congregation called Mishkan, right? And she has joined us this weekend. We're really happy to see you. And Parshat Miketz. Shabbat Shalom, and thank you so much, Roly, for that warm welcome. It's such a blessing to be here in the sanctuary for the first time this year and to see your faces on Zoom. And my prayer is really that at some point in the not too distant future, we will all be together in this sanctuary and I'll be able to be here too. So thank you for welcoming me. A dream is what gets Joseph into prison, and it's what gets him out. In our previous parashah, Joseph's dreams of wheat, the sun, moon, and stars all bowing down to him started a chain reaction that landed him in Egypt. There, after successfully interpreting dreams in prison, Joseph is called upon to interpret Pharaoh's dream. 7 sickly cows
come to eat 7 fat, happy cows by the banks of the Nile. And Joseph's interpretation borders on prophecy, simple as it may be. The 7 thin cows are 7 years of famine, which are about to happen, the 7 healthy ones, the 7 years of plenty that Egypt will enjoy. I want to share with you something that I saw this year on my way to the grocery store on the day before Thanksgiving. When I saw a line of cars backed up for several blocks, it was an unusual sight because there isn't usually so much traffic in Durham, North Carolina. The cars went on for blocks, and yet no one was honking. And then I saw that these miles-long line of cars was leading to food being distributed. In these cars were people experiencing food insecurity on the day before Thanksgiving in the wealthiest country in the world. How does this happen? I ask not only as a rhetorical question, but as a literal one too. What needs to happen in order for people to be food insecure in a country with more than enough resources to feed everyone? I imagine some of those people waiting to get food were of the 22 million people who lost their job during the pandemic, relying on government assistance that is set to expire in 1 week on December 26. How does this happen? Perhaps an answer to that question can be found in our parasha. The Torah says that there was hunger all across the world, but in Egypt it reads, there was bread. Vayehi ra'av b'chol ha'aretzot u'v'chol eretz Mitzrayim haya lechem. Bereshit, Genesis 41:54. Joseph had devised a plan to consolidate wealth and resources in Egypt, hoarding food before the start of the famine. He had been crowned by Pharaoh as a ruler, given Pharaoh's signet ring, his fine linens and gold chains. And those gold chains bound him to serve the system that made him wealthy. When the famine begins, Joseph's brothers are still in the land of Israel, where there is no bread to be found. Jacob, like any parent would, sends his sons into danger in Egypt, willing to risk it in order to get food amidst famine, just as millions of migrants crossing borders around the world do. Jacob prays for his sons. Jacob prays, Ve'el Shaddai yitein lachem rachamim. May God give you mercy. El Shaddai, what Jacob calls God in his prayer, is one of the many names of God in the Torah. Yet our rabbis pick up on the fact that this is a somewhat unusual one. The Midrash interprets this name of God differently. El Shaddai, Mi she'amar la'olam dai, the one who says to the world, die, enough. If you listen to someone speak modern Hebrew, you'll hear this word, die, constantly. Anytime someone is annoyed, die, enough. It's the word of dayenu that we say on Pesach, that it was enough for us. For me, these past months of pandemic have been a wake-up call, one which says, enough. Enough running around, enough traveling, enough consuming, enough. Enough ambition, enough trying to get exactly what you want. It makes sense that El Shaddai, the one who says enough, is the God to whom Jacob, of all of our ancestors, prays. Jacob, as the Midrash goes on to explain, has been through the worst of humanity. He has been deceived by his father-in-law. He's watched his sons betray each other and his cousins commit horrible acts of violence against his daughter. And he himself betrayed his brother Esav as a young person. Jacob himself stole from his brother out of greed, out of a sense that there would never be enough blessing to go around. And now Jacob is sick of it. It makes sense that the God who Jacob is praying to
who he is calling upon in this moment, is saying to humanity, to our impulse to betray and to dominate each other, to hoard, to deceive, to take what we can for ourselves, enough. And, beautifully, Jacob's prayer is not that God should be merciful on his sons. Rather, Jacob asks that God give his sons mercy. Yiten lachem rachamim. He prays his children will not be like he was. He doesn't know that these same sons cast their brother Joseph into a pit, sold him into slavery for profit. Yet he prays that now they should be filled with mercy. When we pray, we too can ask for this. We can ask to be transformed ourselves. Only a person who can see themselves as having enough can be merciful. A person who can never see themselves as having enough, no matter how much they do have, cannot be merciful. But if we right now are some of the ones feasting some of the time, I don't think we need to feel entirely guilty. We were set up, just like Joseph creates a system that perpetuates the hunger of some while stockpiling resources for Egypt. We are in a system that does the same. We find ourselves here in this unjust system, yet we can work toward a more equitable distribution of resources. We need a system in which famine cannot exist while others feast. But part of the tragedy that I see in this parasha is that Joseph has been hurt to become partially numb to this injustice. Joseph experienced what it was like to be a slave. And although he consolidates power for Pharaoh, by the end of Parshat Miketz, he shows signs of finally feeling like he does have enough. When Joseph hears his brothers expressing remorse for what they did to him all those years ago, the Torah says, he turned away and he wept. The commentators interpret that Joseph turned away because he didn't want his brothers to see him crying. But what if he had turned toward them instead, with eyes full of tears? Would that be enough to break this cycle? This is the question of the book of Genesis. How might we break the cycle of always feeling like we don't have enough? How can we stop it? Not just in a situation of our own nuclear family, but how might we break it even in situations when we feel powerless in the face of unjust global systems? What of Egypt is reflected in us? Where are we like Joseph, unable to question the system that dressed us in fine clothes even while our brothers starve? The years of our country exploiting human beings for profit has led us into a climate crisis, an economic crisis, brought now to a breaking point by the catalyst of the pandemic. And now what? Dreams are what got Joseph out of prison. Us too. Let us first turn inward. May we look into the depths of our dreams, of what we are most ashamed of what we most fear, to make meaning of them, to set us free. May El Shaddai, the God of enough, bless us to turn to each other, put our hand down into the pit that we have dug for our beloved siblings, as Reuben could have done for Joseph and as he wanted to, but didn't. Let us listen to the divine voice that says, enough. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, Grace and Yeshar Korach. We now turn to the reading of the Torah for Parshat Miketz. It's on page 257. The triennial cycle reading for this morning is the 41st chapter of the book of Bereshit, verse 53. Once again in Etz Chaim, page 257.
ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר רבנה כל הבו גודל ותנו חוות לתורה תעמוד לך נא אלישבע בת שמואל דוידה לראשונה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. Grace, you can see the bracha from here. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ותחילה נשב שני הסבא אשר היה בארץ מצרים ותחילה נשב שני הרעב לבוא כאשר אמר יוסף ויהי רעב בכל הארצות ובכל ארץ מצרים היה לחם ותרעב כל ארץ מצרים ויצעק העם אל פרעה ללחם ויאמר פרעה לכל מצרים לכו אל יוסף אשר יאמר לכם תעשו והרעב היה על כל פני הארץ ויפתח יוסף את כל אשר בהם וישבור למצרים ויחזק הרעב בארץ מצרים וכל הארץ באו מצרימה לשבור על יוסף כי חזק הרעב בכל הארץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. תעמוד לאריאלה בת יונתן ואורלי לעלייה שנייה. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וירא יעקב כי השבר במצרים ויאמר יעקב לבניו למה תתראו ויאמר הנה שמעתי כי השבר במצרים רדו שמה ושברו לנו משם ונחיה ולא נמות וירדו אחרי יוסף עשרה לשבור בר ממצרים ואת בנימין אחרי יוסף לא שלח יעקב את אחיו כי אמר פן יקראנו אסון ויבוא בני ישראל לשבור בתוך הבאים כי היה הרעב בארץ כנען. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. תעמוד לאה בת אריאלה וצדקה לעלייה שלישית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו עם כל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויוסף הוא השליט על הארץ הוא המשביר לכל עם הארץ ויבוא אחרי יוסף וישתחוו לו אפיים ארצה ויה יוסף את אחיו ויקירם ויתנכר עליהם וידבר
איתם קשות, ויאמר עליהם מאין באתם, ויאמרו מארץ כנען לשבור אוכל, ויכר יוסף את אחיו, והם לא הכירו, ויזכור יוסף את החלומות אשר חלם להם, ויאמר עליהם מרגלים אתם, לראות את ערוות הארץ באתם. ויאמרו אליו לא אדוני, ועבדיך באו לשבור אוכל, כולנו בני איש אחד אנחנו, כן אם אנחנו לא היו עבדיך מרגלים. ויאמר עליהם לא כי ערוות הארץ באתם לראות. ויאמרו 12 עבדיך אחים אנחנו, בני איש אחד בארץ כנען, והנה הקטונת אבינו היום, והאחד איננו. ויאמר אליהם יוסף, הוא אשר דיברתי עליכם, לאמור מרגלים אתם, וזאת תיבחנו, כי פרעה אם תצאו מזה, כי אם בבוא אחיכם הקטון הנה, שלחו מכם אחד, ויקח את אחיכם, ואתם העשרו, ובחנו דבריכם, האמת איתכם, ואם לא, כי פרעה כי מרגלים אתם, ויאסוף אותם אל משמר 3 ימים. ויאמר עליהם יוסף ביום השלישי, זאת עשו וחיו את האלוהים אני ירא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. We'll recite now Mishaberach, a prayer for those who are ill. When I pause, I welcome you to insert the names and recite the names of those who are in need of healing. משברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב אמותינו שרה רבקה רחל ולאה הוא יברך וירפא את החולים. יעקב בן זכי דוד בן לינדה. קדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחזיקם ולרפאותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים. חזק את ידי העוסקים בצורכיהם, שבת עם מלזעוק, ורפואה שלמה קרובה לבוא, השתבח עליו בזמן קריב, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. רפואת צירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. רפואת צירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. את ראשי שור חלשי ותן כוח לנפשי. את ראשי שור חלשי ותן כוח לנפשי. The reading continues on page 260 in Chumash Etz Chaim, chapter 42, verse 19. תעמוד למורתנו הרב רבקה ציפורה בת מיכאל ושרה רחל, עלייה רביעית. ברכו את אדוני מבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. אם כן אם אתם אחיכם אחד יאסר בבית משמרכם, ואתם לכו הביאו שבר רעבון בתיכם, ואת אחיכם הקטון תביאו אליי, ויאמנו דבריכם ולא תמותו ויעשו כן. ויאמרו איש אל אחיו, אבל
אשמים אנחנו על אחינו, אשר ראינו צרת נפשו, והתחננו אלינו ולא שמענו, על כן באה אלינו הצרה הזאת. ויען ראובן אותם לאמור, הלא אמרתי עליכם לאמור, אל תחטאו בילד ולא שמעתם, וגם דמו הנה נדרש. והם לא ידעו כי שומע יוסף, כי המליץ בנותם. ויסוב מעליהם ויבק, וישוב עליהם וידבר עליהם. ויקח מאיתם את שמעון ויסור אותו לעיניהם. ויצב יוסף, וימלאו את כליהם בר, ולהשיב כספיהם איש אל שקו, לתת להם צידה לדרך, ויעשו להם כן. ויישאו את שברם על חמוריהם, וילכו משם, ויפתח האחד את שקו, לתת מספו לחמורו במלון. וירא את כספו, והנה הוא בפי אמתחתו. ויאמר אל אחיו, הושב כספי, וגם הנה באמתחתי. ויצא ליבם, ויחרדו, איש אל אחיו לאמור, מה זאת עשה אלוהים לנו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. תעמוד אהובה רחל בת דניאל חיים ואתה לעלייה חמישית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויבואו אל יעקב אביהם ארצה כנען, ויגידו לו את כל הדורות, כל הקורות אותם לאמור, דיבר האיש אדוני הארץ איתנו קשות, ויתן אותנו כי מרגלים את הארץ. ונאמר אליו כנים אנחנו, לא היינו מרגלים, 12 אנחנו, אחים בני אבינו, האחד איננו והקטון היום. את אבינו בארץ כנען, ויאמר אלינו, האיש אדוני הארץ, בזאת אדע כי כנים אתם. אחיכם האחד, הניחו איתי, ואת רבון בתיכם קחו עליהו, והביאו את אחיכם הקטון אלי, ואדע כי לא מרגלים אתם, כי כנים אתם. את אחיכם אתן לכם, ואת הארץ תזכרו. ויהי הם בריקים שקיהם, והנה איש שרוק כספו בשקו, ויראו את שרורות כספיהם, המה ואביהם ויראו. ויאמר עליהם יעקב אביהם, אותי שיקלתם,
יוסף עינינו ושמעון עינינו, ואת בנימין תיקחו, עלי היו כולנה. ויאמר ראובן את אביו לאמור, את שני ואני תמיד, אם לא אבינו אליך, תנא אותו על ידי, ואני אשיבנו אליך. ויאמר לא ירד בני עמכם, כי אחיו מת, והוא לבדו נשאר. וקראו אסון בדרך אשר תלכו בה, והורדתם את שיבתי ביגון שעולה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו ביתה בת אברהם ובילה ומשה בן גרשון ורחל לעלייה השישית. We call now Eli's grandparents to come in the balcony to the microphone to the sixth aliyah. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל חיים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. והרעב כבד בארץ, ויהי כאשר גילו לאכול את השבר אשר הביאו ממצרים. ויאמר אליהם אביהם, שובו שברו לנו מעט אוכל. ויאמר אליו יהודה לאמור, העת העיד. בנו האיש לאמור, לא תראו פניי, בלתי אחיכם איתכם, אם יש לך משלח את אחינו איתנו, נהרדה ונשברה לך אוכל, ואם אינך משלח לא נרד, כי האיש אמר אלינו, לא תראו פניי, בלתי אחיכם איתכם. ויאמר ישראל, למה הראותם לי, להגיד לאיש, העוד לכם אח. ויאמרו, שאל האיש, לנו ולמולדתנו לאמור, העוד אביכם חי היש לכם אח, ונגד לו על פי הדברים האלה הידוע נדע, כי יאמר הורידו את אחיכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו אריאל בת אברהם ושרה ודניאל בן ביתה ומשה, הורי בר המצווה, the seventh aliyah for the parents, Eli's parents, Dan and Mayumi, and his sister Evelyn. You can remove the Baruch Adonai Hamvarach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Mevorach Le'olam Va'ed.
Baruch Adonai Havarach Leolam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bahar Banu Mikol Hamim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Vayomer Yehuda El Yisrael Aviv Shil HaHanar Iti v'nakum aveni lecha v'nichye v'lo namut Gam anachnu gam ata gam tapenu Anochi ervenu miyadi tevakshenu Im lo havioti elecha v'hitzagti lefanecha v'chatati laha kol hayamim Ki lule hitmamanu Ki atar shavnu zefa ma'im Vayomer aleichem Yisrael avichem Im kenefo zotasu Kehu Mizimrat haaretz b'chechem V'horidu la'ish minha Me'at zori u'me'at tevash Nechot balo Bot nimush kedim V'kesef mishnekehu v'edhem V'ed Kesef Hamushav befi Amtechotechem Tashivu v'edhem Ulai mishkehu V'etachichem kachu V'kumushu v'el ha'ish V'el shaddai Itein lachem Rachamim lifnei ha'ish V'shilach lachem V'etachichem Acher binyamin V'etak V'ani Kasher shachalti Vaiku hanashim et hamincha hazot Umishne kesef lakhu ve'edam ve'et binyamin ve'et ha Vaikumu hanashim Vimdu mitzrayim Vayamtu lifnei Yosef. Now the parents say bracha. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Natan Lanu Torah Temet V'Hayei Olam Nata B'Toheinu Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. We chant V'zot HaTorah. Chatzi Kaddish. Yes, Chatzi Kaddish. Amen. בחר יכונו יום יכול ובחיי לכל בית ישראל אמן. יש מרבה מברך לעולם ולעלמא יתברך יתברך וישתבח ויפאר ויתרומם וינשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקדושה ברכו לעלמין כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמא ואמרו amen. We call Eliab for his bar mitzvah aliyah. Yamod, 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 Habachor bar mitzvah, Avi ben Ariel v'Daniel, Maftir Chazak. Baruch Adonai Hamavara. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai Hamavara le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol hamim v'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Vayomer aleichem Yisrael avichem im kenefo zotasu kehu mizimrat haaretz b'chechem v'horidu la'ish minha me'at zori u'me'at tevash nechot v'lo bo nimush kedim
וכסף משנקהו וידהם, ואת הכסף המושב בפי אמתקותיכם תשיבו וידהם, אולי משגהו, ואת אחיכם קחו וקומו שובו האיש, ואל שדי ייתן לכם רחמים לפני האיש, ושילח לכם את אחיכם אחר ואת בנימין. ואני כאשר שכלתי ויקחו הנשים את המנחה הזו ומשנה כסף, לקחו וידם ואת בנימין, ויקומו ויעמדו מצרים, ויעמדו לפני יוסף. ברכו את אדוני, ברכו את אדוני המברא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. Now Eli will chant the Haftarah for Parshat Miketz. It's found on page 271. It's a Haftarah that is chanted very rarely, because usually Parshat Miketz falls during Hanukkah, and so it's sang only once every many years. We haven't heard this Haftarah in a long time. The next time it comes is in 3 years, and then not for many, many years after that. And this calculation came to me from Freddie, who shared it with me this week. So interesting trivia about this Haftarah, with an interesting facts about Jewish history. Page 271. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nviim tovim v'ratzav divrehem hanemerim be'emet. Baruch atah Adonai Habocher b'Torah u'Moshe avdo u'Yisrael amo u'v'nviei ha'emet b'tzedek. Vayikashom bo v'hinei chalom, vayavo Yerushalayim, vayamod lifnei Aron berit Adonai, vayalolot, vayashalmim, vayas mishte lechol avadav. Az tavo nashetayim, nashim zono ahamelach, vatamona lefanav, vato omer haisha, Hachat bi Adoni ani v'chaisha hazo yoshvo devait echad va'eledima ba'bayit v'hi bayom hashishi leliti v'teled gam haisha hazo v'anachnu yachdav ein zar itanu ba'bayit Zulatish tamanachnu ba'bayit vayamot ben haisha hazot la'ila asher shachva alav vatakom betoch ha'la'ila vatika et beni me'etzli v'amatcha yashena vatashkivehu becheka bet bena hamet Hishkiva v'cheki vakum baboker lahinik et beni v'hinei meit v'et bonein elav baboker v'hinei lo haya beni asher yaladti
Vatomer hashachacheret lohi beni chachai uvnei chamei vezot omeret lohi beni chamei uvni chachai vatadaverna lifnei hamelech Vatomer hamelech zot omeret Zebeni chachai uvnei chamei bezot omeret lohi benei chamei uvni chachai vayomer hamelech kechuli charev vayaviyu chacharev lifnei hamelech vayomer hamelech gizru et hayeled chachai Lishnayim utnu et chachatzi leachat v'et chachatzi lechat v'tomer haisha asher ben nahai el hamelach Ki nichmeru rachamecha al bena v'tomer bi'adoni tenula et hayalut hahai v'hamet al temituhu vezot omeret gamli gamlach lo yichye kezoru Vayan hamelech vayomer tenula et hayalut hahai v'chamei lo temituhu hi imo vayishmeu kol Yisrael et hamishpat asher shafat hamelech v'yiru mipnei hamelech ki ra'u Ki hachmat Elohim bekirbo lasot mishpat Vayehi hamelech shalomo melech al kol Yisrael Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam tzor kol ha'amim tzadik b'chol hadarot al hane'eman ha'omer ve'oseh ha'medeber u'mkayim shekol devarav emet v'tzedek ne'eman atah hu Adonai Eloheinu v'ne'emanim devarecha v'davar echad mivarecha ahor lo yashuv rekam ki El melech ne'eman v'rachaman atah baruch atah Adonai ha'ne'eman bechol devarav rachem al Tzion ki hi beit hayenu v'laluvat nefesh toshia bimcheira v'yamenu baruch atah Adonai Mesameach Tzion bevanecha. Samcheinu Adonai Eloheinu Beliachu Hanavi Avdecha Uvmalchut Beit David Meshichecha Bimcheira Yavo Beagel Libenu Al Kiso Lo Yeshev Zar Velo Yinhalu Od Acherim et kevodo ki v'shem kodshecha nishbata lo shelo yichve neiro leolam va'ed baruch atah Adonai Magen David Amen. Al haTorah ve'al ha'avodah ve'al hanvim ve'al yom haShabbat hazeh shenatata lanu Adonai Eloheinu likdusha v'limnuha lechavod u'tifaret Al hakol Adonai Eloheinu anachnu modim la umbarchim otah Yitbarach Shimcha Befi Kol Hai Tamid Leolam Va'ed Baruch Atah Adonai Mekadesh HaShabbat Amen.
we'll hear a few words on the Torah from Eli. Shabbat Shalom. For the last 7 months, I've been preparing for my bar mitzvah and studying my Torah portion, Parashat Miketz. In it, we read about Joseph, whose brother sold him into slavery, but now is second in command to Pharaoh. Specifically, he is in charge of all of the crops during a famine when his brothers came to Egypt in need of food. The brothers didn't realize the man in front of them was their brother, and knowing this, Joseph tested them to see if they had changed. Joseph accused them of being spies and took one of them prisoner, while the rest returned home to retrieve Benjamin, their youngest brother, and bring him to Joseph. Now, the Torah shifts from focusing on Joseph to the other brothers' point of view, as they decide whether or not to bring back Benjamin. When I first read about all of the events in this parsha, I was most curious why the Torah changes from Joseph's perspective to the brothers. Not only has the Torah only focused on Joseph since his enslavement, but the brothers don't deserve to be listened to after what they did to Joseph. In following this pattern, the Torah could have skipped ahead until the brothers brought Benjamin back, but instead we leave Joseph's point of view and focus on the brothers' story. When I first read this shift felt irrelevant to the story, but looking deeper, I realized the parsha is teaching us the importance of perspective. I had the same thought while reading my Haftorah. In my Haftorah, we read one of the most famous stories concerning King Solomon. One day, 2 women who had just given birth came to see him. The first woman explained that the second woman laid on top of the second woman's child, accidentally killing the baby, and took her child as the replacement. The second woman responded that the first woman was lying, and that it was the first woman's child who had died, not hers. King Solomon said the solution was to cut the baby in half and give each woman half of the baby. Instantly, the first woman begged to give the child to the second woman to save its life, while the second woman agreed with King Solomon's decision. King Solomon knew the real mother was the one who wanted to save the baby because no mother would let their child be killed. The Haftorah could have just told us the perspective of the real mother, but it makes sure to get the perspectives of both sides of their stories. In my Torah and Haftorah, it appears that seeing and listening to both sides of the story is as important as the story itself. In fact, this idea can be found throughout Jewish practice and other Jewish texts. For example, we can see the importance of perspective in the Talmud, the basis of Jewish law. In the Talmud, a question is asked, and different rabbis from different time periods answer these questions differently. This is important because we can see what different people thought about what Jewish law should be and how they arrived at their conclusions. If the Talmud was truly just supposed to give us exact rules and laws to follow, it wouldn't be written this way because it isn't always clear what we're supposed to do. Instead, this is really a book about perspective and how we have to understand other people's decisions and motives. This is also represented in the famous phrase, Shivim Panim LaTorah. Or in English, there are 70 faces to the Torah. This means that there are 70, but really infinite ways to understand the Torah. Because the Torah doesn't always give us multiple perspectives, sometimes we have to bring in our own interpretations, background, knowledge, and experiences to fill in the parts where we don't get the whole story. When people are born, they do not have an opinion. The way people gain an opinion is through experiences. I have been at my current school for 9 years, and I know everyone very well. These people shaped many of my opinions because they have been such a big part of my life. This year is going to be my last year in middle school, so I'll be going to a different school than many of my current friends. This is sad, but I will get to meet many new people. All the people I will meet will have had different experiences than I had and will have different opinions and perspectives that I can learn from. Hearing someone's perspective is not only a tool to learn, but it's a tool to empathize. If someone wronged you, the last thing you might want to hear is them explain their actions.
but they may have changed. And if you don't give them a chance to explain themselves, you might not understand them. You might disagree with them, but now you better understand their motives. When we shift from Joseph's perspective, we see how conflicted the brothers are over whether or not to bring Benjamin. They saw how Joseph's disappearance almost destroyed their father, and they felt tremendous guilt about their actions. They knew how devastated their father would be if something happened to Benjamin too. Without this perspective, we wouldn't be able to empathize with the brothers. Without perspective, we aren't able to empathize with people. Without this perspective, we wouldn't be able to see that the brothers have changed. Without perspective, we aren't able to see that people change. Without this perspective, we wouldn't have given the brothers a second chance. Without perspective, we aren't able to give people second chances. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Yasher Koach. So beautiful. Thank you so much for your words of Torah. I'm going to invite May and Dan to join you up here for a bracha, for a blessing. And you can grab your talit for a chuppah. We'll make a canopy of blessings. And those who are home or those who are here with us for Eli, I invite you also, as we're setting up this chuppah, to send your blessings to him on this special day, a day of becoming a bar mitzvah. Hi, Eli. Let me just make sure you can hear me. Mishaberach avotenu Abraham, Yitzchak, v'Yaakov, v'imotenu Sarah, Rivka, Rachel, v'Leah. May the one who blessed our ancestors bless Eli, Avi, Ben, Ariel, v'Daniel, who has come forward this day to the reading of the Torah in recognition of his desire to live a worthy Jewish life. Eli, today does not look the way you had imagined, standing in Israel as you become a bar mitzvah. However, like all difficulties in your life, you turned toward this one with grace, flexibility, and understanding. Similar to Joseph, whose path to his dream did not look as he had anticipated, and similar to your family, who left Russia and Japan and started a new life here in America, you approach the unknown with a level head, a sense of independence, and an openness to the adventure as it unfolds. You understand that the center of happiness is in the relationships we build. You strive to create lasting communities wherever you go, like the community of friends and teachers you've created at school over the past 9 years. In the midst of school stress and exam prep, you studied for your bar mitzvah, a moment on your Jewish journey when you are turning toward mitzvot and gaining new perspective. Eli, may you continue to root yourself in the Jewish community here at BJ. May you soon find yourself in Israel, connecting to our ancestors' Hebrew language and Klal Yisrael, the Jewish peoplehood. And whenever you feel lost, may you use your deep sense of Jewish identity and the moral compass of your tradition, of our tradition, to guide you right back onto your path. A path that, like Joseph's, is full of deep relationships and genuine happiness. May God continue to be with you and in the life that lies before you, just as God has been with you from the day of your birth until now. May it be God's will that you continue to grow into body and spirit in wisdom and humility, in the love of all creatures, in faithfulness and courage, surrounded by your beloved family. And may you always be regarded as gracious and wise in the eyes of God and in all of humanity. Yevarechecha Adonai v'yishmarecha. Ya'er Adonai panav elecha v'yichuneka. Yisa Adonai panav elecha ve'asem lecha. Shalom. Amen. Mazal tov. Oh, siman, siman tov. Mazel, mazel tov. Ye'eranu lechol Yisrael.
טוב, מזל טוב. We turn now to Hallelujah, page 183 or page 422. Yeah, hallelujah, Shem Adonai, Ki Niskav Shemo Levado. כבודו עלץ לשמיים, וירם כרם לעם, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו. הללויה, הללויה. It's Chaim He, page 184 or 426. עץ חיים היא, למחזיקים בה, בתוכיה מאושר דרכיה, דרכנו אור בכל standing for Chatzi Kaddish, page 184 or page 428. יתקדש ויתקדש שם רבה, בעלמא נברא כראותה וימליך מלכותה, וחי יכול וביום יכול ובחיי לכל בית ישראל, בחנה ובזמן קריב ויגמרו אמן. יש מרבה מברך לעלם ולעלמיה יתברך, יתברך וישתבח, יתבר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתעלה, שמי תקדשה לילה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה The Musaf Amidah, page 185 in Lev Shalem, page 430 in Sim Shalom. We face Yerushalayim. Eloi Abraham, Eloi Yitzhak, Eloi Yaakov, Eloi Sarah, Eloi Rivka, Eloi Rachel, Eloi Leah, Ha'el HaGadol, HaGibor, HaNorah, El Elyon, Gomer Chasadim, Tovim, Bekonei Avot, V'zocher Chasdei Avot V'imahot, U'mevii Goel B'nei B'neihem, L'man Shemo B'Yahava, Melech Ozer U'Foken U'Moshiach Mageim. Ata Adonai, Magen Avraham, Ufoken Sarah. Ata Gibor, L'Olam Adonai, Mechayim Eitim Atarav L'Oshiach, Mashiv HaRuach, Morid HaGashem, Mechalkel Chayim B'Chesed, Mechayim Eitim B'Rachamim Rabim, Somech Noflim B'Rofei Cholim, Umatir Asurim, Mekayem Emunato, Lishenei Afar, Michamocha B'Kiburot, Umido Melech, Melech Memit Umechayech, Umatzmiach Yeshua, V'ne'aman Ata L'Chayot Mitim, Baruch Ata Adonai, Mechayei HaMetim. נעריצך ונקדישך כסוד שיח שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש,
כתוב על יד נביאך וכרזל זה ויאמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו מלא עולם משרתיו שואלים זה לזה היה מקום כבודו לעומתם ברוך יאמרו כבוד אדוני ממקומו יפן ברחמים ויחונם המייחדים שמו ערב בבוקר וכל יום תמים פעמיים באהבה שמה אומרים ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד הוא אלוהינו הוא אבינו הוא מלכנו הוא מושיענו והוא ישמיענו ברחמיו שבנית לבני כל להיות לכם לאלוהים אני אלוהיכם ובדברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה לדור ודור נגיד גודלך נצח נצחים קדושתך נקדיש בשבחך אלוהינו מפינו לא ימוס לעולם ועד כי אל מלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני אל הקדוש na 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 Oh
Turn now to Gadi Shalem, page 203, and Lev Shalem, or page 506. יתגדל ויקרש ורבה ועמד יברך וירצה וימליך מלכותה בחייכון וימכון וחייך לכל בית ישראל בגלה בזמן קריב ויאמרו אמן. יש מרבה מברך לעלם ולהלוויה ברך וישבח ויפאר וישרם וינשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה ברכו לעולם מן כל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמירם בעמה וימרו אמן. תתקבל צלותון ועותון לכל ישראל קודם אבוהון וישמעיה ואמרו אמן. אמן. יהי שלום הרבה מן שמיה וחיים עלינו וכל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ויאמרו Amen. You may be seated in Eloheinu, page 204, or page 508. אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, כמושיענו. מי כאלוהינו, מי כאדוננו, מי כמלכנו, מי כמושיענו. נודל אלוהינו, נודל אדוננו, נודל למלכנו, נודל למושיענו. ברוך אלוהינו, ברוך אדוננו, ברוך מלכנו, ברוך מושיענו. אתה הוא אלוהינו, אתה הוא אדוננו, אתה הוא מלכנו, אתה הוא מושיענו. אתה הושיענו, אהבותינו, לפניך אקרא הזלים. rise עלינו. עלינו לשבח לדון הכל כולם יוצר וראשית שלא עשנו כגויי ארצות ולא שמה משפחות אדמה שלא עשנו כנגהם וגורלנו ככל עמונם ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שנותן שנת יוסף ושם וגר בשמיים ממעל שכינתו במרומים מרומים ואלוהינו הננו במלכנו ופסולתו כבתו ותורתו וידו על כן נקווה לך אדוני אלוהינו על כן נקבל לך אדוני ויפנות אליך כל אשי ארץ כמלכות שלך היא ולעולמתי לא לך כתוב בתורתך אדוני ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד נאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו We turn now to Mourner's Kaddish, Kaddisha Tome, which is on page 207 in Lev Shalem, or page 512 for all those marking a yard site or in mourning. If you are on Zoom and are in our Saint Kaddish, you're now welcome to unmute, and we'll join together. יתגדל ויקדש שמי רבה. אמן. בעמה דברך ירצה וימליך מלכותה. בחייכון וימכון ובחיי דכל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. אמן. יהי שמי רבה לעולם ועד הלוויה. You
ויתברך, וישתבח, ויתפאר, ויתרומם, ויתנשא, ויתהדר, ויתעלה, ויתהלל, שמי לקודשה ברכו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ויאמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום ועל כל יושבי תבל ויאמרו אמן. Amen. You may be seated. Shabbat shalom to everyone. Shabbat shalom. We want shalom. to say a mazal tov to Eli and his parents May and Dan and his sister Evelyn on becoming a bar mitzvah, and to all those who have joined us to celebrate Eli. And we look forward to the years ahead and how you participate in the community. We also want to extend condolences to a family that's been members for a number of years, and in the course of a week, both of the grandmothers in the family, the mother of Yariv Ovras and Judy Green's mother died, one in Maryland and one in Detroit, and we're sending lots of love to Yariv and Judy and to Noah, Ezra, and Eitan on the death of Yara Ovras and Stephanie Green. This evening, there'll be Mariv at 5:20 and followed by a mindful Havdalah, so everyone is welcome. It will be on Zoom. We want to remind everyone that there's a survey, a questionnaire called Your Story, Our Journey, that has been out since the beginning of Hanukkah, and we're trying to get 350 people to participate in this survey questionnaire, which is really a chance to share with us how you understand your Jewish story and how you understand your longings in terms of learning and participation and your aspirations in terms of your Jewish life, and also how you define your Jewish home. So we, one, understand our community and those who are joining us. It's not only for members. In addition, so that we could then be responsive and learn what you need in order so that we can do what we can to help support people in their own growth and journey. So we hope everyone will fill it out. Whether you're a member or just joining us, welcome to anyone who's with us this Shabbat morning. We would love to hear your story. And the responses need to be submitted by December 31st, just before you say L'chaim to 2021. Finally, I just want to let everyone know that the BJ offices are closed beginning on Thursday through Sunday, January 3rd. And we'll be having, of course, minyan every day, 3 times a day. But the offices are closed, and we ask, really, our staff has been working essentially nonstop, day in and day out since the pandemic started, with very little break. And so we ask, all of us need a break. And so if we can refrain from reaching out to staff, unless, of course, it's an emergency at this time, and to give everyone a chance to take a deep breath. 2020 has been a challenging, hard year, and we want to be able to give everyone the chance to restore. Also, many of our staff are not Jewish, and give them a chance to celebrate their own holidays, so we can move into 2021 having taken a deeper breath and move ahead in the new year, which we hope will bring much hope and light and blessing to everyone. We'll conclude with Adon Olam, which will be on page 211, page 514. Also, Ari, after the Tefillah, will be sharing some singing, so those who would like to stay after a short amount of time of break to do a little switching are welcome to stay. אדון עולם אשר מעלה בטרם כל יציר נברא, יציר נברא. שמו נקרא ימלוך נורא, והוא היה
אדוני גואלי בצור חבלי בעשרה ביום הקרב בעירה באלוהי גביעתי אדוני לי ולא אירה אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר This is always the moment we're missing a lot of all the children gathering under the talit, and all of us need a blessing. We also want to say, I forgot to say, hopefully at someday we'll get to meet Abby Weber, our former Marshall T. Meyer fellow who just had a baby with her wife Diana, Tamir, Yara, Ada, and we'll hopefully welcome her under the talit for the blessing. Everyone to rise for Vishamru, page 77 or page 734, and if you have a kos kiddush, a cup of wine or juice to make kiddush, Eli will lead us in kiddush after Vishamru. Vishamru b'nei Yisrael et ha-Shabbat la'asot Shabbat לדורתם ברית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם כששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת Shabbat vayinafash. Al Kain Berach Adonai et Yom HaShabbat Vaikashim Hu Savri Chayim Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam Borei Peri Hagafen. Amen. L'chaim, Mazel Tov, Shabbat Shalom to everyone. Shabbat Shalom.
Shabbat Shalom. I'll invite you, if you have a Sim Shalom, to turn the page. If you want to join me in singing, we'll do Tzur Mishelo, which is on page 732, or is on page 86 on Lev Shalem. Again, 732 or 86. סברנו והותרנו כי דבר אדוני Hazzan את עולמו רואינו אבינו אכלנו את לחמו ויינו שתינו אכלנו את לחמו ויינו שתינו על כן נודה לשמו ונהללו בפינו אמרנו וענינו אין קדוש כאדוני אמרנו וענינו אין קדוש כאדוני צור משלו אכלנו ברכו אמוני סברנו והותרנו כי דבר אדוני סברנו והותרנו כי דבר אדוני בשיר וקול תודה נברך לאלוהינו על ארץ חמדה טובה שהנחיל אבותינו על ארץ חמדה טובה שהנחיל לאמותינו מזון בצדה השביע לנפשנו חסדו גבר עלינו ואמת אדוני חסדו גבר עלינו ואמת אדוני צור משלו אכלנו ברכו אמוני סברנו והותרנו כי דבר אדוני סברנו והותרנו כי דבר אדוני רחם בחסדך על עמך צורנו על ציון משכן כבודך זבול בתפארתנו על ציון משכן כבודך זבול בתפארתנו בן דוד עבדך יבוא ויגלנו רוח אפנו משיח אדוני רוח אפנו משיח אדוני צור משלו אכלנו ברכו אמוני
שבענו והותרנו, כי ידבר אדוני. שבענו והותרנו, כי ידבר אדוני. ייבנה המקדש, עיר ציון תמלא, ושם נשיר שיר חדש, וברננה נעלה. ושם נשיר שיר חדש, וברננה נעלה. הרחמן הנקדש, יתברך ויתעלה, על כוס יין מלא, כברכת אדוני. על כוס יין מלא, כברכת אדוני. צורמי שלא אכלנו, ברכו אמוני. שבענו והותרנו, כי ידבר אדוני. שבענו והותרנו, כי ידבר אדוני. Shabbat Shalom again. I'll invite those of you who have a Sim Shalom to turn to page 740. If you were with me in the session that I did this past Thursday, we did a few melodies for the Roly. I don't think it's on Lef Shalem. If you find it on Lef Shalem, just let me know, send me an email, and I'll announce the page for next time. But it's on page 740. It's in plenty of Birkonim and other Sidurim. So I'll start with this very sweet Bratslav melody. שורק בתוך כרמי, שאש הבאת בני עמי. דרוך פורה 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 בתוך בוצרה, וגם בבל אשר גברה. נטוץ צרי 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 בהפברה, שמע קולי ביום אקרא. אלוהים תן במדבר הר, עד אז שיטה בראש תדהר. ולמזהיר ולנזהר, שלום ימתן כמנהר. הדוב כמה ידוב כמה ידוב כמה ילקנה, במוג לבב ובמגינה. ונרחיב פה ונמלנה, ונרחיב פה ונמלנה, לשוננו לחרינה. חוכמה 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 לנפשך,
ויכתר לראשך נצור מצוות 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 קדושך שמור שבת לקדשך. So now we'll turn to this more well-known melody. I believe the Yemenite melody, a Taimani. Same words. דרוריקרה לבנים בת והין צורכם כמו בבת נעים שמכם ולא יושפט שבו נוחו ביום שבת שבו נוחו ביום שבת בראש נביא ועולמי ואות ישר עשה עמי נטע סורק בתוך כרמי ששבת בני עמי ששבת בני עמי דרוך פורה בתוך בוצרה וגם בבל אשר גברה נטות צרי באף עברה שמע קולי ביום אקרא שמע קולי ביום אקרא אלוהים תן במדבר הר הדס שיטה בראש תדהר ואל המזהיר ואל הנזהר שלום ימתן כמי נהר שלום ימתן כמי נהר הדוב קמי אל כנה במוג לבב ובמגינה ונרחיב פה ונמלנה לשוננו לחרינה לשוננו לחרינה דאי חוכמה לנפשך והיא כתר לראשך נצור מצוות קדושך שמור שבת לקדשך שמור שבת לקדשך ay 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 da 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 ay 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 da ay da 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 ay ay da da. So we'll do this last version of the Roly that we did last time on Thursday, which is a more contemporary melody by Yonatan Reizel. Many of you are familiar with because many times we sing it to Adon Olam.
דרור יקרא לבן עם בת, והין צורכם כמו בבת, נעים שמכם ולא יושבת, שבו נוחו ביום שבת. דרוש נביא ועולמי, והות ישעשה עמי, נטע סורק בתוך כרמי, שיש שבת בני עמי. דרור יקרא לבן עם בת, והין צורכם כמו בבת, נעים שמכם ולא יושבת, שבו נוחו ביום שבת. דרור יקרא לבן עם בת, והין צורכם כמו בבת, נעים שמכם ולא יושבת, שבו נוחו ביום שבת. דרוך פורה בתוך בוצרה, וגם בבל אשר גברה, נטות צהרי בהפאבה, שמע קולי ביום אקרא. אלוהים תן במדבר הר, הדס שיטה וראש תדהר, ולמזהיר ולנזהר, שלום ימתן כמנר. דרור יקרא לבן עם בת, והין צורכם כמו בבת, נעים שמכם ולא יושבת, שבו נוחו ביום שבת. דרור יקרא לבן עם בת, והין צורכם כמו בבת, נעים שמכם ולא יושבת, שבו נוחו ביום שבת. הדוף קמאי הרכנה במוג לבב ובמגינה, ונרחיב פה ונמלנה, לשוננו לחרינה. דאך חוכמה לנפשך, והיא חתר לראשך, נצור מצוות קדושך, שמור שבת לקדשך. דרור יקרא לבן עם בת, והין צורכם כמו בבת, נעים שמכם ולא יושבת, שבו נוחו ביום שבת. דרור יקרא לבן עם בת, והין צורכם כמו בבת, נעים שמכם ולא יושבת, שבו נוחו ביום שבת, שבו נוחו ביום שבת. And to conclude, I'm going to do a song that actually you do not have the words, unless you were in the session with me and you were able to print the pages that I sent. I want to sing a song, Yach Sof. I did it a few times. I did it last time on, I think last time was 2 weeks ago. I did it. So if you have the words, sing with me. If you don't have the words, sing La La La. It's a beautiful, beautiful melody. Noam Shabbat, Hamat emet umitachedet bizgulatecha, Meshoch noam iratecha, מבקשי רצונך,
דשם בקדושת השבת היי המתאחדת בתורתך פתח להם נועם ורצון לפתוח שערי רצונך יחשוף נועם שבת המתאמת ומתאחדת איי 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 בסגולתך היהובה שמור שומרי ומצפים שבת קודשך כי אייל תרוג על אפיקי מים כמנפשם תרוג לקבל נועם אוי נועם שבת איי ריי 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 המתאחדת בשם קודשך הצל מאחרי לפרוש מן השבת לבלתי תהיה סגור מהם 6 ימים המקבלים קדושה משבת קודשך ותאר ליבם באמת ובאמונה לעובדך יחשוף נועם שבת המתאמת ומתאחדת איי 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 בסגולתך ויורחמך מתגוללים על עם קודשך ויורחמך מתגוללים על עם קודשך ויורחמך מתגוללים על עם קודשך להשקות צמח חסדך מנהר היוצא מעדן להתר את ישראל בתפארת מפרים אותך על ידי שבת קודשך כל 6 ימים להנחילם נחלת יעקב בחירך יחשוף נועם שבת המתאמת ומתאחדת איי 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 בסגולתך השבת נועם הנשמות והשביעי עונג הרוחות ועדן הנשפות להתעדן ומלאב להתעדן ועבדך ויראתך שבת קודש איי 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 שבת קודש נפשי חולת אהבתך שבת קודש נפשות ישראל בצל כנפיך יכסיון ירביון מדשן ביתך יחשוף נועם שבת המתאמת
עומדת, איי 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 איי, בסגולתך. Shabbat Shalom. And again, please join us for Arvit and Abdullah later, 10 minutes after Shabbat ends. Shabbat Shalom.